מניחה שזה שונה בגלל שצריך אולי להתחשב בכל מיני צרכים אחרים, אבל בגדול זה אמורה להיות בשגרה. הוא לא יכול להתנהג כמו... לא, אני לא אגדיר את זה כי בן אדם רגיל, הוא צריך סוג של יש לו כל מיני מחויבויות, כל מיני אנשים שמשגיחים עליו יותר. כן, הם אנשים לכל דבר. כן, לפעמים שאדם רגיל, כי ילדים עם אוטיזם צריכים סיוע וצריכים עזרה נוספת. נראה לי שאני גם בעד שתהיה את המשולבות, את הביחד, את האחווה הזאת, כי כל ילד אין דבר כזה ילד מיוחד. אני חושב שכולם צריכים להיות ביחד, וכדי שיכירו מה זה וידעו להתייחס לזה, גם כדי שיוכלו לשלב אותם בעבודה. זה יכול לעזור לנו בכללי בחיים. למעשה צריך לשלב בשביל שילמדו. אבל ממה הם ילמדו? מאנשים בסדר. אני חושב שלא יותר מדי הייתי נותן לגננות לעשות את העבודה שלהם, כי ברגע שאת מראה להם שיש משהו מיוחד, אז אוטומטית הם יבואו נעולים מחשבתית. אם את נותנת לגננות... שיתנהגו אליו מכולם ושלא יסתכלו עליו שניים. איך הייתי מכין אותו? שהוא יתייחס אליו הכי יפה שיש. כן, הם אנשים לכל דבר. אני חושב שכדאי מאוד, אבל בהתאם צריך עבודה שמתאימה, שגם שהם לא יתבאסו. כי לפעמים יכול, לא יודע, לפעמים יכול להיות להם שגל והם ישתדלו והם יעשו בלגן במקום. כי הם בני אדם, צריכים לעבוד, כל אחד להתפרנס בכבוד.